בשנת 2013 אשתי למעשה זיהתה שינוי בהתנהלות שלי. פעם ראשונה היא אמרה לי, אני רואה שאתה קצת רועד ביד ימין, אני מציעה שתלך לרופאה. אני כמובן הדחקתי ולא שמתי לב לזה. הלכתי לרופאה שהכירה אותי כספורטאי ופעיל מאוד, והרופאה לא היססה לרגע, מיד תור אצל נוירולוגית. אמרו לי, לך שלושה צעדים קדימה, לך שלושה צעדים אחורה, יש לך פרקינסון. דני וסלי, איש מערכת הביטחון לשעבר, ואביו בינון, מפקד חיל האוויר המיתולוגי, גילו לפני כמה חודשים מחקר פורץ דרך שיכול להקל משמעותית את המחלה שלהם. לפני המחלה הזאת לא לקחתי אפילו אספירין. לא ידעתי מה זה תרופות בכלל. והפעם יש לי מגוון שאני צריך לסדר אותם בקופסאות מיוחדות כדי לדעת לקחת כל פעם איזה תרופה אחרת. וחלק מהם הם יקרות מאוד. המעבדה שלי באוניברסיטת תל אביב מתעניינת בחלבונים שונים שמתקפלים בצורה לא תקינה ובעקבות זה יוצרים צברים רעילים בתאים שונים במוח. זה מאפיין למשל למחלת אלצהיימר, פרקינסון, ואז באחד מהמחקרים האלה אספו התלמידים שלי סדרה של כמה עשרות חומרים כאלה. אז הם נכנסו למעבדה ובדקו עשרות חומרים כדי לבחון אם אפשר לעכב את תהליך ההצטברות של החלבון שגורם לפרקינסון. היו כמה חומרים שהיו אפקטיביים בניסויים הראשוניים האלה, אבל מניטול תפס את העין שלנו במיוחד. א', איש עסקים מאזור הצפון העדיף שלא להיחשף. הוא סבל מהידרדרות במחלה. לפני חצי שנה החל לקחת מניטול. מרוב כאבים כבר לא יכולתי לקפש את המדרגות. הייתי עולה למדרגות על ארבע. הבאתי לחומר הזה למניטול, הפסיקו לי הכאבים ברגליים, חוש הריח חזר לי, המימיקה של הפנים, חזרתי לי לישון לילה שלם. ואיך אתה יודע לשייך את זה למניטול? אני חולה פרקינסון, כתוצאה מהמניטול, אני מרגיש שאני צריך להוריד כדורים, וזה להוסיף כדורים, אז חד משמעית זה קשור למניטול. פרופסור סגל ושותפיו למחקר יצאו לדרך. מימון כספי לא הצליחו לגייס, לכן ערכו ניסוי בזבובוני פירות מהונדסים גנטית. בצד אחד רואים זבובים שיש להם פרקינסון, ורואים שהם בקושי מסוגלים לזוז. במבחנה השנייה רואים זבובים, אלא שכל חייהם הוא אכלו במצא שיש בו מניטול. והאפקט הוא בולט מאוד, אפשר לראות שבצד אחד הזבובים נותרים על קרקעית המבחנה ובקושי זזים, ובצד השני הזבובים מטפסים למעלה כמו זבובים בריאים. האינדיקציות היו דרמטיות, ובשלב הבא כבר הזריקו מניטול הישר לויטנם של עכברים מהונדסים באוניברסיטת קליפורניה בסן דיאגו. ושם ראינו ירידה משמעותית מאוד בצברים של אלפא סינוקלין במוחות שלהם, לעומת עכברים מקבילים שהיו לנו בניסוי הזה שלא טופלו במניטול, ועוד פרמטרים שונים של הידרדרות של המוח, בייחוד באזורים הרלוונטיים למחלת פרקינסון, היו מצב הרבה יותר טוב בעכברים המטופלים, לעומת בעכברים שלא טופלו. כל אחד יכול לקנות את המניטול בלי מרשם רופא. 800 חולי פרקינסון כבר מעידים על תוצאות מיידיות ומשמעותיות. מקצת החולים אף הפחיתו במינון התרופות הקונבנציונליות. בעצם כבר 3 חודשים שאני משתמש בחומר הזה, ואיזה כפית אחת ביום, ואני מרגיש שינויים איטיים, למשל, נושא של הדיבור, שהיה חלש וצרוד, ואני מרגיש שיפור. השינוי המיידי והמאוד בולט והמאוד חשוב לרפואה שלי, היה שינוי קיצוני באיכות השינה. יש לי גם הרגשה שאני יכול, לא רק הרגשה, אני מוריד במינון ולא מוסיף למינון. במינון של התרופות. של התרופות. אני לא דיברתי ככה בעוצמת קול כזו, קשיות בפנים, הייתי הרבה יותר פוקר פייס, זה קצת התרקח לי. המניטול הוא האבקה הלבנה על המסטיק שלכם. חומר טבעי המופק מצמחים. מקור שמו מהמן התנכי שהוזכר במקורות בטעמו המתוק. את יכולה לטעום, זה סך הכל ראוי למאכל. מה, זה גביע
מרגישים או מעט? חלק, בעיקרון. הילדים צריכים בדיוק שהילדים לא יחסלו את זה. מתוק מים. טעים. את האבקה הלבנה אפשר להוסיף אל כוס הקפה אפילו בתור ממתיק לעוגה. אין תופעות לוואי, אם כי במינון גבוה תיתכן קיבה רכה. המטרה שלנו זה לעצור התדרדרות המחלה. אם נוכל להוכיח את זה כמו שזה קרה בחיות, זה הדבר המדהים שקרה פה. שם המשחק הוא כסף, ונדמה שחברות הפארמה כבר מזמן הפסיקו לחשוב על החולה. את האבקה הלבנה הן לא יוכלו לרשום כפטנט, כי אז המיזם החברתי של המניטול הוא אויב המפריע לשוק תרופות הפרקינסון להתקיים. כל אחד יכול לקבל מניטול מאמזון או מכל מקום אחר בלי שום צורך במרשם של רופא, אז חברת התרופות אין שום אינטרס. לשם השוואה, קופסת אבקת מניטול נמכרת בעשרות שקלים ומספיקה לשלושה חודשים. עלותן של תרופות הפרקינסון בין מאות שקלים לאלפים בחודש. אז אמרתי, אין לי מה להפסיד, זה חומר טבעי שמשתמשים בו ויש לו את כל האישורים הרלוונטיים. גם אם זה עוצר את ההתפתחות של המחלה, בוודאי אם זה מקל בכמה סממנים, אז אני הייתי ממליץ לאנשים לנסות את זה. הדבר הזה הוליד תקווה בקרב כל מי שנחשף לזה ממאובחני הפרקינסון. כל התרופות עוסקות בסימפטומים. פתאום יש פה משהו שאולי, אולי, אולי בזהירות הראויה, הוא מתחיל לייצר מענה למחלה עצמה.